שלום וברכה, מסכת כתובות דף כ"ד, אנחנו מתחילים בדף כ"ג עמוד ב' במשנה למטה, אומרת המשנה, וכן שני אנשים, זה אומר כהן אני וזה אומר כהן אני, אז הם אינם נאמנים ליתן להם תרומה על סמך עדותם, ובזמן שהם מעידים זה את זה, שכל אחד אומר אני וחברי כהן, הרי אלו נאמנים, ולא חוששים שהם גומלים זה את זה, זאת אומרת, שהסכימו ביניהם שכל אחד יעיד שקר על חברו. רבי יהודה לעומת זאת חולק ואומר, שאין מעלים בכלל לכהונה על פי עד אחד. אמר רבי אלעזר, מתי אין מעלים לכהונה על פי עד אחד, דווקא במקום שיש עוררין, שיש ערעור שקוראים עליו שם פסול. אבל במקום שאין עוררים, מעלים לכהונה אפילו על פי עד אחד. ומסביר רש"י שההבדל בין רבי אלעזר לבין תנא קמא, שלפי שניהם מדובר שאין עוררין, רק שלפי רבי אלעזר, מעלים על פי עד אחד רק במקום שאין חשש ליחסי גומלין בין העדים, ולפי תנא קמא, אפילו אם קיים חשש כזה, כל אחד נאמן על חברו. ממשיכה המשנה, רבן שמעון בן גמליאל אומר, משום רבי שמעון בן הסגן, מעלים לכהונה על פי עד אחד. והגמרא תפרש, מה ההבדל בין דעתו לבין שאר התנאים. עד לכאן ראינו ארבע דוגמאות בעניין הפה שעשה הוא הפה שהתיר. שואת הגמרא, כל הנה, כל ארבעת הדוגמאות הללו, למה לי? מדוע לא הסתפק התנא בדוגמה אחת לגבי הפה שעשה הוא הפה שהתיר? ומבארת הגמרא, צריכי את כל ארבעת המשניות. דהי תנא רק את המקרה של מודה רבי יהושע, שהאדם אומר שדה זו של אביך הייתה ולקחתיה ממנו. אז היינו חושבים שרק שם אומרים הפה שעשר הוא הפה שהתיר, משום דהיקא דררא דממון, שבמקרה שם יש הפסד ממון, ואם לא היה פשוט לו שהוא לקח את זה מאביו, הוא לא היה אומר של אביך הייתה וגורם לעצמו הפסד ממון. ולכן ברור שכשהוא אומר את תחילת דבריו, על שם סופו הוא אמר את זה, כדי לסיים את המשפט ולומר הוא לקחתיה ממנו. אבל לגבי עדים שאמרו כתב ידינו הוא, ששם דלקא דררא דממונא אימא לא, שלגביהם אין שם עניין של הפסד ממון על ידי עדותם, אז אולי לא נאמין להם במה שהם אומרים הנושאים היינו, אלא נאמין רק על מה שהם אמרו בתחילת עדותם, שזה כתב ידם, אבל לגבי מה שהם מסיימים ואומרים, שהם היו הנושאים או פסולים מסודה אחרת, זה בעצם חזרה מהעדות הראשונה שלהם. ולכן ברור מדוע צריך את המקרה של העדים. ומצד שני, ואיתן העדים, אז הייתי אומר שהם נאמנים משום דלעלמה, שאין הדיבור האחרון שלהם מועיל לעצמם, אלא לאלמה, דהיינו לאחרים. ואין חשש משום אחרים שהם יחזרו ממה שהם אמרו בהתחלה. אבל איהו דלנפשי, הפכנו דאף אימא לא. אבל במקרה של שדה זו של אביך הייתה ולקחתיה ממנו, שהמשפט האחרון זו עדות שמועילה לאדם עצמו, אז אולי בזה לא נאמין לו. ולכן הייתה המשנה צריכה להגיד גם את המקרה הזה, שגם בו יש הפה שעשר או הפה שהתיר. ממשיכה הגמרא. ויש מינן הניתרתי את שתי הדוגמאות הללו, אז הייתי אומר משום דממונה, שאולי רק בדיני ממונות אנחנו אומרים הפה שעשר או הפה שהתיר. אבל לגבי המשנה של אשת איש הייתי וגרושה אני, שזה כבר עניין די איסורה, אימא לא, שאולי בדיני איסור ויתר לא אומרים הפה שעשר או הפה שהתיר. ולכן הייתה המשנה צריכה להגיד גם את המקרה של אשת איש הייתי וגרושה אני. אבל אם כך קשה שהמקרה של נשבתי וטהורה אני, למה לי? נעל כך הגמרא, משום דקבאי למיתני, כי רצה התנא לשנות את המשך המשנה, ואם היא שנישאת באו עדים, הרי זו לא תצא. שאם היא התחתנה על בסיס הפה שאסר או הפה שהתיר, גם אם אחר כך בטל הפה שאסר כי הגיעו עדים, עדיין היא נמצאת בהתרה ולא תצא. מה כשהגמרא, התשובה הזו הניחה רק למאן דמתני להסיפה. רק למאן דאמר שזה רבא בר אבין, שהדין שלא תצא נאמר רק לגבי מי שאמרה נשבתי וטהורה אני. אלא למאן דמתני להרישה, אבל לפי מאן דאמר שזה רבי יושעיה, שהדין לא תצא, נאמר גם לגבי מי שאומרת אשת איש הייתי וגרושה אני, אז מה היא כלמימה? מה הסיבה שהביאה המשנה את המקרה שנשבתי וטהורה אני? מתרצת הגמרא שלפי רבי יושעיה, משום דקבאי למיתני, שתי נשים שנשבו. דהיינו שהסיבה שהביאה המשנה את המקרה שנשבתי וטהורה אני, זה אגב ההמשך של שתי נשים שנשבו, שנאמנות להעיד זו על זו. וממשיכה הגמרא ושואלת, ושתי נשים שנשבו, למה לי? מה המקרה הזה בא לחדש? עונה הגמרא, מה עוד את אימה, מה היית חושב לומר, ניחוש לגומלין, ששתי שבויות שמעידות זו על זו, הן גומלות טובה אחת לשנייה וכל אחת מעידה לשנייה שקר? כמה השמלן, באה תנא לחדש לנו שלא חוששים לגומלין. ושואלת עכשיו הגמרא על המשנה שלנו, וכן שני אנשים, שכל אחד מעיד על השני שהוא כהן, למה לי? מדוע הביא זאת המשנה? שהרי שזה שאין חוששים לגומלין, כבר למדנו מהמקרה של שני אנשים שנשבו. מתרצת הגמרא, משום דקבאי למיתני, פלוגתא דרבי יהודה ורבנן, שרצתה המשנה לחדש לנו את המחלוקת של רבי יהודה וחכמים במשנה. נסכם את הדברים בטבלה הבאה. הגמרא שאלה, מדוע היה צריך להביא את כל המקרים הללו לגבי הפה שעשר או הפה שהתיר? ענתה הגמרא, המקרה של מודה רבי יהושע באומר לחברו שדה זו של אביך הייתה ולקחתיה ממנו נצרח, כדי לומר שאומרים הפה שעשר או הפה שהתיר בדיני ממונות שאדם נאמן להעיד על עצמו. ובמקרה של עדים שאמרו כתב ידינו זה אבל, אנוסים היינו, קטנים היינו, פסולי עדות היינו,
לימדה המשנה שאומרים הפה שאסר הוא הפה שהתיר בדיני ממונות, אפילו כשאין דררה דממונה. שני המקרים הראשונים היו בדיני ממונות, ולכן הביאה המשנה גם את המקרה של האישה שאמרה אשת איש הייתי וגרושני, כדי לומר שאומרים הפה שאסר הוא הפה שהתיר בדיני איסור ויתר. בהמשך הביאה המשנה את המקרה של האישה שאמרה נשבתי וטהורני, כאשר לפי רבא בר אבין שהסביר שהמשפט אם היא שנישאת באו העדים הרי זו לא תצא, נאמר רק לגבי האישה שאמרה נשבתי וטהורני, וכאן חידשה המשנה שאם האישה קיבלה היתר להינשא על בסיס הפה שאסר הוא הפה שהתיר, אפילו כשהגיעו עדים וביטלו את הפה שאסר, היא לא תצא מהתרה הראשון. לדעת רבי יושעיה לעומת זאת, שהמשפט אם היא שנישאת באו עדים הרי זה לא תוצא, נאמר גם לגבי האישה שאמרה אשתי שהייתי וגרושני, הסיבה שהמשנה הביאה את המקרים האלה זה בגלל ההמשך שתי נשים שנשבו, ששם החידוש שמאמינים להם ולא חוששים לגומלין. ולבסוף הביאה המשנה גם את המקרה של המשנה שלנו, שני אנשים, זה אומר כהן אני וזה אומר כהן אני, כדי להשמיע לנו את מחלוקתם של רבי יהודה וחכמים. ומבאר את הגמרא את מחלוקתם, תנו רבנן שנו רבותינו בברייתא. אני כהן וחברי כהן נאמן להכילו בתרומה. שלגבי תרומה אנחנו לא חוששים לגומלין, אבל ואינו נאמן להשיאו אישה עד שהוא שלושה. שניים מעידים על זה ושניים מעידים על זה. שצריך אדם שלישי שיצטרף לכל אחד מהעדים כדי להעיד על החבר. שזו מעלה שעשו ביוחסין, להצריך עדות של שני אנשים שאין ביניהם חשש של גומלין. רבי יהודה לעומת זאת אומר, אף אינו נאמן להכילו בתרומה עד שיהיו שלושה, שניים מעידים על זה ושניים מעידים על זה. שואלת הגמרא למימרא, האם אתה רוצה לומר דרבי יהודה חי של גומלין ורבנן לא חי של גומלין? שנקודת המחלוקת שלהם, האם חוששים לעדות שקר בגלל יחסי גומלין בין העדים? והאיפכא שמינא לאו. והרי מהמקור הבא אנחנו רואים שהמחלוקת היא בדיוק הפוכה עד אתנן, שכך שנינו במשנה במסכת מאי. החמרים, דהיינו סוחרי תבואה שמוליכים ממקום הזול לקרחין כדי למכור תבואה, שנכנסו לעיר, ואמר אחד מהם שלי חדש ושל חברי ישן, שלי אינו מתוקן ושל חברי מתוקן, זאת אומרת שהוא משבח את התבואה של חברו ומזלזל בשלו, שהוא אומר ששלו חדש ואינו יבש עדיין כל צורכו, לעומת זאת של חברו ישן ויבש כל צורכו, וסתם תבואה ישנה היא יותר טובה מן החדשה, כי אין בה לחות, אז פחות חשש שהיא תתקלקל, והיא גם יותר מוכנה כבר לתחינה. וכן הוא אומר, שלי אינו מאוסר ושל חברי מאוסר. אז אומר תנקה משהו אינו נאמן, שהרי הועיל ועם הארץ הוא לא נאמן על המעשר. ואף על פי שהוא מעיד על שלו שאינו מתוקן, ועוד שמוסיף עם זו דברים אחרים לשבח את של חברו, בכל זאת הוא לא נאמן להחזיק את של חברו בחזקת מתוקן. ומסתבר לומר שהם סגרו ביניהם עסקה, ובעצם הם מערימים שאחד אומר לשני, אמור אתה כאן שהתבואה שלי יותר טובה, ואני אגיד במקום אחר שהתבואה שלך יותר טובה. רבי יהודה לעומת זאת חולק ואומר שהוא כן נאמן להעיד על חברו ואנחנו לא חוששים לגומלין, ואם כך קשה שזה בדיוק הפוך מהדעות שלהם במשנה שלנו. ועל כך הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה, אמר רב דבר אהבה אמר רב, מוחלפת השיטה, צריך לעשות תיאום מחלוקות ולהחליף את הדעות באחד מהמקורות, ומסתבר לומר שהוא מתכוון לומר את זה בברייתא, כי גרסת המשנה מדויקת יותר. תשובה שנייה, אביי אמר לעולם לא טיפוך, אל תהפוך את הגרסאות, בדמה יקלו כי רוב עמי הארץ מעשרים הם. דהיינו, רבי יהודה אכן חושש לגומלין, ולכן כאשר אדם אמר אני כהן וחברי כהן הוא לא נאמן. והסיבה שרבי יהודה אומר שאדם נאמן להעיד על התבואה של החמר החבר שלו שהיא מתוקנת, בגלל שכל הבעיה בדמי זה בגלל מיעוט עמי הארץ שלא מעשרים, כך שדמי מראש זה חומרה ולא חששו בה לגומלין. שואל על כך אמר רבא לאביי, האם רק דרבי יהודה דרבי יהודה קשיא? שרק אותו תירצת? דרבננה דרבנן לא קשיא? שהרי אם לא הופכים את הגרסה צריך לתרץ גם את הסתירה בדברי חכמים. אלא אומר רבא, דרבי יהודה דרבי יהודה לא קשיא כדי שנינן, כמו שהבית תראית שבדמי יקלו, דרבננה דרבנן לא קשיא כדי אמר רבי חמא בר עוקבא בשקלי אומנותו בידו. הפכנו דף, החנמי גם כאן נסביר בשקלי אומנותו בידו. הוא מסביר רשי, חמר המביא תבואה למכור היה נושא בידו כלי יקר של מכירה, כגון כאשר ממלאים את התבואה בכלי הוא היה מחזיק את המחק שמוחקים בעמידה, שמסירים את העודף מתוך כלי המדידה. אם הוא התכוון להביא את תבואתו להצניע אותה, הוא לא היה נושא בידו כלי אומנות מחר. אז אנחנו בעצם יודעים שהוא כן התכוון למכור את תבואתו, מה שאומר שיש לו יחסי גומלים עם חברו, שהוא מעיד עליו פה וחברו יעיד עליו בקרח הבא. תוספות לעומת זאת מביא את פירוש רבנו חננאל, שהכוונה שכלי אומנותו בידו לא מתייחס לחמרים, אלא מתייחס לזה שאומר עליו שהוא כהן, ויש בידו כלים שמשמשים בהם בתארה, כגון שהוא משתמש בכלי גללים, כלי אבנים, כלי אדמה, שזה כלים שלא מקבלים תומה, כך שכל הרואה כלים הללו בידו מתרחק ממנו מלטעמותו. כך שיש פה ראייה נסיבתית שמראה לנו שהוא כהן,
ולכן חכמים האמינו לעדות חברו שאומר שהוא כהן. ושואלת הגמרא, ואיך היית מר דרבי חמא בר עוקבא? היכן אמר רבי חמא בר עוקבא את דבריו שכלי אומנותו בידו? אהה, דתנן, על המשנה ממסכת טהרות, שאמרה המשנה, הקדר שהוא חבר שמקפיד על דיני טומאה וטהרה, שהניח קדרותיו ועשה הפסקת שתייה וירד לשתות. כשהוא חוזר אנחנו אומרים שהקדרות הפנימיות טהורות והחיצוניות טמאות. שואלת על כך הגמרא והתניא, והרי יש ברייתא שאומרת אלו ואלו טמאות. עונה על כך, אמר רבי חמא בר עוקבא, שהברייתא שאמרה שגם הקדרות הפנימיות טמאות מדברת בשקלי אומנותו בידו. דהיינו שיש שקר שהוא נושא את הקדרות כדי למכור אותם, ולכן גם הקדרות הפנימיות טמאות, מפני שיד הכל ממשמשת בהן כדי לבדוק את הסחורה לפני שקונים אותה, וממילא יש חשש שאדם טמא נגע בקדרות הפנימיות. ממשיכה הגמרא ומקשה והתניא, והרי יש ברייתא שאומרת אלו ואלו טהורות. ושוב עונה על כך, אמר רבי חמא בר עוקבא, שהברייתא הזאת מדברת בשאין כלי אומנותו בידו, ואז אין חשש שאדם טמא נגע אפילו לא בגדרות החיצוניות. מקשה הגמרא, ואלה דתנן, אבל הרי שנינו במשנה במסכת טהרות שהגדרות הפנימיות טהורות והחיצוניות טמאות, אז איך היא משכחת לה? באיזה מציאות מדובר? מתרצת הגמרא, דסמיכה לרשות הרבים ומשום חיפופי רשות הרבים. זאת אומרת, מדובר שאין כלי אומנותו בידו, שהוא לא התכוון למכור את הגדרות, וסתם ככה לא היינו חושבים שאדם טמא ייגע בהם. אבל מדובר על מצב שנותנים בני אדם אבנים גדולות או יתדות לצידי רשות הרבים כדי להרחיק את העגלות מלהזיק את הכתלים, כמו עמודים שיש בירידה מהרובע אל הכותל. ומתוך שהם דוחקות את רשות הרבים, וזה הניח גדרותיו אצלם, אז יוצא שדחק גמו את הדרך, כך שהעוברים שם מתחככים בהם ובגדיהם עוברים על פני אווירן. והרי בגדי עם הארץ טמאים הם, כך שיש חשש שבגד של עם הארץ טימה את הגדרות החיצוניות. ממשיכה הגמרא, והיא בהתאימה, ואם תרצה תאמר תירוץ שלישי, מדוע אין סתירה בין הברייתא של אני כהן וחברי כהן לבין המשנה של החמרים? כי רבי יהודה ורבנן בברייתא לא נחלקו בעניין האם חוששים לגומלים או לא, אלא במעלין מתרומה ליוחסן כמיפלגי, בזה הם נחלקו. ומסביר רש"י, רבי יהודה סבר שהרואה שמאכילים תרומה לאדם בחזקת כהן מעיד עליו בכל מקום שהוא כהן, וממילא מעלים אותו ליוחסין, ולכן אם תאכילהו תרומה הרי אתה מביאו להשיאו אישה על בסיס זה, ולכן צריך לזה שני עדים, וזה לא בגלל חשש גומלין. לעומת זאת חכמים סוברים שאין מעלין מתרומה ליוחסין, כלומר שגם מי שרואה שמאכילים תרומה לאדם בחזקת כהן, לא בגלל זה נעלה אותו ליוחסין, ולכן הם מסתפקים בעד אחד שיעיד עליו שהוא כהן והוא יוכל לאכול בתרומה. ובאותו עניין היא באה אליו, נשאלה להם השאלה הבאה, מהו להעלות משטרות ליוחסין? שאם מוזכר בשטר שאדם הוא כהן, האם על בסיס זה נגדיר אותו ככהן כשר גם לעניין יוחסין? ומבררת הגמרא את השאלה, איך ידע מי, באיזה מציאות מדובר? אילי מה, אם תאמר דכתיב בי שמה שכתוב בשטר, אני פלוני כהן חתמתי עד, האם על בסיס זה מישהו חושב להעלות אותו ליוחסין? שהרי מנקה מסידי לווה? זה שהוא חותם כעד שהוא פלוני כהן, זה עדיין לא עדות עליו שהוא כהן. אלא בהכרח לא על זה מדובר, אלא צריכה להסביר שהשאלה היא, דכתיב בי בשטר, אני פלוני כהן, לביד ימנה מפלוני, וחתימו סעדי, ועל זה חתמו עדים, וממילא, מה יהיה הדין במקרה הזה? ומבאר את הגמרא את צדדי הספק. האם המנה שבשטר כמה סדי? האם עדות העדים היא רק על סכום ההלוואה שהיא מנה שמופיעה בשטר, ולא על כך שהוא כתב שהוא כהן? או דילמה, או אולי, הכולה מילתא כמה סדי, שהעדות שלהם היא על כל מה שכתוב בשטר, ובכלל זה גם על מה שהוא כתב שהוא כהן. עונה הגמרא שיש בזה מחלוקת. רבונה ורב חיסדא, אחד אמר מעלין על בסיס זה לכהונה, ואחד אמר אין מעלין. מביא הגמרא, איבאי אליהו נשאל עליהם שאלה נוספת, מהו להעלות מנשיאות כפיים ליוחסין? אם על בסיס זה שרואים שכהן נושא כפיו בתפילה, נחזיק אותו ככהן כשר גם לעניין יוחסין. ומבאר את הגמרא, תיבאי למאן דאמר מעלין מתרומה ליוחסין, ותיבאי למאן דאמר אין מעלין. שהשאלה הזאת נצרכת גם לשיטת הסובר שמעלין מתרומה ליוחסין, שזה שיטת רבי יהודה, וגם למאן דאמר שאין מעלין מתרומה ליוחסין, שזה שיטת חכמים. ומבארת הגמרא את השאלה לפי כל אחת מהדעות. תיבאי למאן דאמר מעלין אדם מתרומה ליוחסין, שזה שיטת רבי יהודה, כי הני מילי שמעלים מתרומה ליוחסין זה דווקא תרומה דאבון מיטאי. הוא מסביר רש"י שהרי אם הוא היה זר ולא כהן הוא לא היה אוכל תרומה שזה אבון מיטא, אבל אולי על סמך נשיאות כפיים דאיסור עשה לא, שהרי התורה ציוותה את הכהנים כה תברכו את בני ישראל אתם ולא זרים, וזה איסור לאו שאנחנו לומדים אותו מכלל ציווי העשה, כך שהמשקל שיש לו זה כמצוות עשה, ובגלל שלא מדובר על איסור חמור כמו איסור מיטא אולי נחשוש שהוא לא כהן. או דילמה, או אולי לא שנה. זה לא משנה אם זה איסור מיטה או איסור עשה,
גם אדם שנוהג בנשיאות כפיים, נעלה אותו ליוחסין. ומבארת עכשיו הגמרא, טיבאי גם למאן דאמר אין מעלין. שאולי גם חכמים שאמרו, שאין מעלין ליוחסין על בסיס זה שאדם אוכל תרומה, הני מילי דווקא תרומה דמתח לביצינה. שבגלל שהוא קיבל את התרומה והולך לאכול אותה במקום צנוע, הוא לא חושש שאנשים יעירו לו שהוא לא כהן. אבל אולי נשיאות כפיים דבפרסיה, שהרי הוא עושה את זה מול הקהל בבית הכנסת, אז אילב כהנו, אם הוא לא היה כהן, כולי היי לא מחצי פיניש נפשי. הוא לא היה מעיז להיות חצוף בציבור ולנהוג ככהן. או דילמה או אולי לא שנה, חכמים לא יחלקו בדבר, ובין אם אדם קיבל תרומה, בין אם הוא נושא כפיים, לא יעלו אותו ליוחסין. עונה הגמרא שיש בדבר מחלוקת. רב חיסדא ורבי אבינה, אחד אמר מעלין, ואחד אמר אין מעלין. וממשיכה הגמרא, אמר לו רב נחמן בר יצחק לרבה, מהו לעלות מנשיאות כפיים ליוחסין? אמר לו על כך רבה, פלוגתא דרב חיסדא ורבי אבינה. ממשיך רב נחמן בר יצחק ושואל אותו, הלכת מאי, כמי הלכה? אמר לי, עונה לו רבה, אנא מתנית יד אנא. אני יודע את הברייתא הבאה, דתניא, ששנינו בברייתא, רבי יוסי אומר, גדולה חזקה, מסבירה שאין בית דין יכולים להוציא דבר מחזקתו, והמקור לכך שנאמר, ונקרא את רצף הפסוקים מספר עזרא, ומבני הכהנים, בני חביה, בני הקוץ, בני ברזילאי, אשר לקח מבנות ברזילאי הגלעדי אישה, ויקרא על שמם. אלה ביקשו כתבם המתייחסים ולא נמצאו, ויגואלו מן הכהונה. ויאמר, התרשת להם, אשר לא יאכלו מקודש הקודשים, עד עמוד כהן לאורים ולתומים. ומסביר רש"י, לפי שהתחתנו הכהנים בגולה בגויי הארץ והם ילדו להם בנים כדכתיב בספר עזרא וממילא הם חללים. אז הוצרכו הכהנים שנולדו בגולה להתייחס כשהם עלו מן הגולה לשרת בבניין השני. וכתוב שהם לא מצאו את כתב היחס שלהם והם נפסלו. ואמר להם התרשתה שזה נחמיה בן חחליה, שנקרא כך כי הוא היה שר המשקים של המלך, שהם לא יאכלו מקודש הקודשי עד שיבוא המשיח, שהרי אורים ותומים לא היו במקדש השני. ומבארת הגמרא שכך הוא אמר להם, הרי אתם בחזקתכם, במה הייתם אוכלים בגולה? בקודשי הגבול? אף כאן בקודשי הגבול. שדווקא מקודשי המקדש פסל אותם מלאכול, אבל את התרומה שהיו רגילים בה בגולה הוא לא אסר עליהם, משום דהוחזקו בה, שזה נקרא קודשי הגבול, שהתרומה נוהגת בגבולים גם חוץ למקדש ולירושלים. ומזה שאמר רבי יוסי היא גדולה חזקה, שבגלל זה הם יכלו להמשיך ולאכול בתרומה, אז שמע מינה שנשיאות כפיים נחמיה לא אסר עליהם, שהרי הוחזקו בנשיאות כפיים גם בגבולים. ומוכיח רבה, ויסל כדעתך, ואם היה עולה על דעתך שמעלין מנשיאות כפיים ליוחסי, אז הני, כיוון דה פרסי ידעו, עתי לעסוקינו. הרי המשיכו לשאת כפיים, ואם מעלים מנשיאות כפיים ליוחסין, אז מה הועילו בתקנתם? אלא בהכרח שאין מעלים מנשיאות כפיים ליוחסין. דוחה הגמרא את הוכחת רבה שאני הכה, שונה כאן הדין, דריה חזקיו, שחזקת הכהונה של אותה משפחות כבר הייתה גרועה, שהרי הכל רואים את שאר הכהנים אוכלים קודשי המקדש, והמשפחות הללו אינם אוכלים. אז יש כאן היכר גדול שיש בהם צעד פסול. אבל זה לא דומה לשאר בני אדם כהנים שהם לא מהמשפחות הללו, כגון בזמן הזה, שלעולם אולי נאמר שכן מעלין מנשיאות כפיים ליוחסין. ומוכיחה הגמרא את הדחייה, די לא תימה אחי, כי אם לא תסביר כך, אז יהיה לך קשה למאן דאמר שמעלים מתרומה ליוחסין, שכיוון שאותה משפחות דאחלה בתרומה, אז עתי לעסוקינו, אז יבואו להעלות אותם גם ליוחסין. ואם כן, מדוע אמר להם נחמיה שהם יכולים לאכול בקודשי הגבול? אלא לאו, בהכרח צריך להסביר, שנחמיה לא חשש לכך משום דריה חזקיו, שהיה שם היכר גדול שיש בהם צד פסול. הפכנו דף, שואלת הגמרא, ואלא אם כן, מהי גדולה חזקה שאמר רבי יוסף? שהרי אתה יכול להוכיח שגדולה חזקה אם יש לך סיבה לבטל את אכילת התרומה ולא ביטלת אותה בגלל החזקה שהייתה להם. אבל אם הסברנו שהיה היכר חיצוני, אז בעצם לא הייתה סיבה לבטל את אכילת התרומה, וממילא מה ההוכחה של רבי יוסי? מתרצת על כך הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה, מעיקר האכול בתרומה דרבנן, השתא אכול בתרומה דאורייתא, מסביר רש"י. בתחילה בגולה הם היו אוכלים תרומה דרבנן, שהרי אין שם תרומה מהתורה, כי כל מצווה שהיא תלויה בארץ אינה נוהגת אלא בארץ. ומכוח אותה חזקה, כשהם הגיעו לארץ ישראל, הם אכלו בתרומה דאורייתא. תשובה שנייה, והיא בעית אימה, ואם תרצה תאמר, השתנמי בתרומה דרבנן אכול, בתרומה דאורייתא לא אכול. שגם בארץ הם המשיכו לאכול רק בתרומה דרבנן, זאת אומרת, תרומת פירות, אילן וירק, ולא בתרומה דאורייתא, שזה תרומה מדגן תירוש ויצה. וממילא לא קשה, לשיטת מי שאומר מעלים מתרומה ליוחסין, שהרי וכי מסכינן מתרומה ליוחסין זה רק בתרומה דאורייתא. אבל אם הם אוכלים רק בתרומה דרבנן, לא מסכינן. אנחנו לא מעלים אותם ליוחסין.
ואלא אם כך, אז מהי גדולה חזקה שאמר רבי יוסי? הכוונה, דאף על גב דאיקה למיגזר משום תרומה דאורייתא, שאפילו שהיה צד לומר שהרי לארץ הם באו, ומצויה שם תרומה גמורה דאורייתא, דבר שלא היה מצוי להם בגולה, ויש לחוש פן יאכילום בה, רואים כמה גדולה חזקה שהרי הם אכלו בגולה, וגם בארץ לא גזרינן, שיפסיקו לאכול את התרומה דרבנן בגלל חשש שיאכלו תרומה דאורייתא. בקשה הגמרא, ובתרומה דאורייתא הם לא אכול? והכתיב, אשר לא יאכלו מקודש הקודשים, דייק מזה, מקודש הקודשים הוא דלא אכול. בתרומה דאורייתא כן אכול. מתרצת הגמרא שצמד המילים קודש הקודשים מתייחס לשני דברים שונים. אחי כאמר, כך אמר להם נחמיה, לא תאכלו במי דאיקרא קודש, בדבר שנקרא קודש כדכתיב, נקרא בפנים, וכל זר לא יאכל קודש, תושב כהן ושכיר לא יאכל קודש, והפסוק הזה מדבר בתרומה, שהרי לפני כן אמרה התורה, ובא השמש ותהר, ואחר יאכל מן הקודשים. קודש שאכילתו תלויה בביאת השמש, זה ודאי תרומה. ממשיך נחמיה ואומר להם, ולא במי דדאיקרא קודשים, וגם לא תאכלו בדבר שנקרא קודשים. דכתיב, נקרא בפנים, ובת כהן כי תהיה לאיש זר, היא בתרומת הקודשים לא תאכל. ואמר מר שהכוונה, במורה מן הקודשים לא תאכל. שמדובר בבת כהן שניסית לישראל, ואחר כך היא נעשתה אלמנה וגרושה וזרע אין לה, כך שהיא חוזרת לאכול מתרומת אביה, אבל היא לא חוזרת לאכול מהחזה והשוק, שהם שר הקודשים. והדבר הזה נלמד מהפסוק, כי תהיה לאיש זר, היא בתרומת הקודשים לא תאכל עוד. וממילא לפי ההסבר הזה יוצא שהם לא אכלו בתרומה דאורייתא. עד לכאן דף כ"ד.